דוגמה 2, V שווה ל-M2R, זאת אומרת, אוסף המטריצות הריבועיות, ו-U שווה ל-A שייך ל-V, כך ש-A טרנספול שווה ל-A. שזה מה? המטריצות ה... המטריצות הסימטריות. מטריצות מצייר 2 על 2. המטריצות הסימטריות נמצא בסיס ל-U. אוקיי. אז U שווה לכל המטריצות ב-V, כך ש-A טרנספוז שווה ל-A. אז שוב, מה שאני עושה, אני ממיר את התנאי לתנאי על רכיבי המטריצה. אז זה שווה למטריצות A, B, C, D, כי אני יודע שמדובר במטריצות 2 על 2, ואני יודע מה עוד? אני יודע ש-B שווה ל-C. נכון? כי זה מטריצות הסימטריות. הסימטריות. נכון? בסדר? זה שווה למה? לכל המטריצות A, B, B, C, סליחה, A, B, B, D, כך ש-A, B ו-D ממשיות. נכון? ומה אני עושה עכשיו? עכשיו אני מפצל את זה לפי המקדמים, ואני עושה בעצם שני שלבים יחד ברשותכם. זה A כפול 1, 0, 0, 0, ועוד B כפול 0, 1, 1, 0, ועוד D כפול 0, 0, 0, 1. כאשר A, B ו-D ממשיים. נכון? בסדר? כלומר, הפרעתי את זה לפי ה-A, B ו-D והוצאתי אותם החוצה. אבל מה זה כבר? זה כבר הספן, בדיוק. זה שווה לספן של 1, 0, 0, 0, 0, 1, 1, 0 ו-0, 0, 0, 0, 1. אז מה זה נתן לי? קבוצה פורסת ל-U. זה כבר קבוצה פורסת ל-U. אנחנו גם יכולים לבדוק, שימו לב, כל המטריצות האלה הן מטריצות סימטריות. זאת אומרת שימו לב, כולן סימטריות. אוקיי. עכשיו, מדוע זה בסיס? מדוע הן בלתי תלויות? מדוע בלתי תלויות? לא, הפעם פרופורציוניות לא עוזר לי. כי זה 3. אז מה שאני עושה, אני צריך להסתכל על צירוף לינארי טריוויאלי ולראות שצירוף לינארי שנותן 0 ולהוכיח מה? לא. אני, מדוע בטל? צריך לבנות אלפא כפול 1, 0, 0, 0 ועוד בטא כפול 0, 1, 1, 0 ועוד גמא כפול 0, 0, 0, 1 שווה ל-0 ולהראות מה? ולהראות מה?
שכל הסקלרים הפוך שווים אפס, ולהראות שאלפא שווה לבטא שווה לגמא שווה לאפס. אבל מה זה נותן השוויון הזה? השוויון הזה בעצם נותן לי אלפא, בטא, בטא, גמא, נכון? זה השילוב של שלושת המטריצות האלה. זה שווה למטריצת האפס. זה בדיוק נותן לי את מה? זה בדיוק נותן לי את... זה בדיוק נותן לי שכל הסקלרים אפס, לכן המטריצות, לכן האיברים בלתי תלויים, ולכן קיבלנו בסיס ל-U. מה? עשיתי ככה, אני רוצה להראות שזה גורר לי את זה. לקחתי את שלושת אלה, זה זה. נכון? וזה יצא להיות שווה למטריצת האפס. זה בדיוק גורר שכמה מחדמים.